שלום וברכה. חג פסח, חג גאולה שמח. החג הזה שבא לקראתנו, החג הגדול הזה, שמציין את יציאתו של עם ישראל מעבדות לחירות, מהווה בשורה לעולם כולו. כבר התבטא אחד מגדולי ההגות היהודית, הרב קוק זצ"ל, שיציאת ישראל ממצרים תישאר לעד האביב של העולם כולו. החג הזה מלמד את העולם כולו שהחירות אפשרית. כלומר, חירותו של עם ישראל מקרינה בסופו של דבר על כלל האנושות, ללמד אותנו שניתן לאדם להשתחרר גם מכבלי הטבע, גם מכבלי יצר הרע, גם מהכבלים הפוליטיים. זה אפשרי, יש תקווה לאדם. אלא שהשחרור הזה שאנחנו מציינים בחג הפסח בא אחרי תקופה ארוכה מאוד של גלות. של גלות קשה מאוד. ונשאלת השאלה, מה ראתה ההשגחה העליונה לסדר שעם ישראל יעבור תקופה כל כך קשה? ולא עוד, אלא שהגלות חזרה על עצמה מספר פעמים בהיסטוריה, כך שהחלק המכריע של ההיסטוריה שלנו התרחש דווקא בגלות, בשעבוד. נשאלת השאלה, מדוע? לא ייתכן לומר שהדבר הזה הוא רק תולדה של חטאים. אמנם חטאים זה דבר חמור, ויש על זה אפילו עונשים, אבל לא ייתכן מבחינה פרופורציונלית לראות את הגלות כמוסברת רק על ידי החטא. באמת, אחד מגדולי המחשבה של היהדות לפני 400 שנה, המהר"ל מפראג, הסביר שהגלות והגאולה הם שני אופני קיום מהותיים לעם ישראל, ואם כן אנחנו צריכים קצת להבין מה משמעותה של הגלות. התורה מספרת לנו שבעצם הגלות הראשונה איננה הגלות של עם ישראל, אלא הגלות של האנושות. בסיפור של מגדל בבל אנחנו רואים שיש 70 אומות העולם שנוצרו מאיזה מין פיצול מקורי, איזה מין חוסר אחווה, איזה מין מחלוקת שנולדה בראשיתה של ההיסטוריה האנושית, ושהמחלוקת הזאת הביאה בסופו של דבר למלחמות, לסבל אנושי רב, ועד בעצם היום הזה ניתן לומר שהאנושות בכללה נמצאת בגלות. כך שעם ישראל, כאשר הוא יוצא אל הגלות, הולך לפגוש את גלויות אומות העולם. ויש לנו איזושהי שליחות. אנחנו רואים בספר בראשית שמספר בני ישראל שירדו למצרים היה 70, כנגד 70 אומות העולם. הדברים מפורשים במקורות שלנו. כלומר, יש איזושהי תכלית אוניברסלית לירידה של עם ישראל אל אומות העולם. הכיצד? פשוט מאוד. יש תהליך שחכמי הסוד, חכמי הקבלה, כינו אותו בשם ליקוט הניצוצות. כלומר, בכל תרבות אנושית יש איזשהו יסוד קדוש, איזשהו יסוד ערכי, שאיננו מתעשר מהיסודות שנמצאים בתרבויות האחרות בגלל העוינות בין האומות. עם ישראל גולה בין העמים, והוא מלקט מתוך אומות העולם את הרשמים של כל התרבויות כולם. זה מה שנקרא ליקוט הניצוצות. אנחנו העם היחיד שמצליח להיות באמת קצת אמריקאי, קצת מרוקאי, קצת צרפתי, קצת רוסי, קצת אוסטרלי, קצת הודי. אנחנו קצת מכל מה שהיינו בו, כל האומות שבהן גלינו, ובאמת גלינו בכל העולם כולו. וכאשר אנחנו חוזרים אל ארצנו, אנחנו מביאים את הרשמים האלה מכל 70 התרבויות, ובונים מחדש את האדם המקורי, את צלם האלוהים המקורי שלפני מגדל בבל, כדי מתוך כך להקרין הקרנה של אחדות, של אהבה על העולם כולו. לכן אין מה להתפלא שהיום דווקא, אחרי שעם ישראל חוזר מאת כל העולם כולו, והוא בעצם מקובץ מן העמים, מרגישים אומות העולם שיש להם מה לקבל מעם ישראל. כי זהו הזמן שבו בעצם מתגלה המשמעות האוניברסלית, המקרינה לעולם כולו, המשמעות האוניברסלית של שיבת ציון וצאתו של עם ישראל מן הגלות. כך שגאולתנו היא גאולת העולם כולו. דווקא מתוך שנגאלנו, אנחנו עכשיו מצליחים לראות במראה של עצמנו את האנושות כולה. מתוך כך נבנית האחווה העולמית שעתידה להשיב את השלום עבור כל בני האדם. חג חירות שמח לכולנו.